הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום שיעור השקפה עמודים סמך ב' עד סמך ד'. אנחנו נמצאים בקוף עין ת' למטה בסמך א'. המאמר שאנחנו עוסקים בו הוא חושן ואפוד, שלמדנו שהם כנגד זעירנפין ומלכות, ששניהם מייצגים לנו את המספר 12, ולכל אחד מהם יש כנגדם גם למעלה. למעלה הכוונה היא בעולם הצילות. ואומר לנו שהכהן הגדול היה שם את אלו י' ב' אבנים ולבש אותם בחושן ובאפוד. ואז כאשר היה שם אותם, שרתה עליו השכינה. י' ב' אבנים הללו היו נמצאים על האפוד כשני אבנים בכתפיים, בכתפי האפוד, שעליהם היו השמות של השבטים. פרט להם היה החושן, שהיה מונח על החזה, כשעליו היו 12 אבנים, 12 אבנים, שעל כל אחד מהאבנים הייתה אבן מיוחדת, ועליהם היו רשומים השבטים. זה נקרא י' ב' אבנים מפותחות בשמות כל השבטים. וכך כל שבט היה לו אבן מיוחדת, דהיינו הבנה מיוחדת, וכשהאבנים העירו, היה נס, האותיות היו בולטות החוצה, והעירו כל מה שהיו צריכים. וזה היה דרך גם לבדוק את הצדיקות של הכהן. מספר לנו הזוהר שבכל האותיות של השבטים אין את האותיות ח' ו-ט'. ח' זה די מובן, שאם המושג ח', אבל הוא שואל הזוהר הקדוש ט', הרי היא טובה. ומביא עוד אפילו ראייה קטנה כדי להבין, זה אומר שכל מי שרואה ט' בחלומו, אז טוב לו. כי בא פתח את עניין הטוב בתורה, שאמר כי טוב. והטט בשל כי טוב, והיה אלוקים את האור כי טוב, הרי שטט היא עוד טובה. אז הוא שואל, אם כך, למה היא לא נכתבה בשבטים? עונה, הזוהר הקדוש, מכיוון שבית אותיות, החטא והטט סמוכות זו לזו. והסמיכות של טט לחטא, מורה על חטא. לכן הם לא היו בשפטים. זו תשובה אחת, אבל היא תשובה קצת קשה. כי יש הרבה אותיות שסמוכות לאותיות שהן אותיות, גם זין סמוכה לחט. אבל אולי מכיוון שהיא לא נמצאת באות חט. אולי סמוכה, אבל גם בונה את האות, את המילה חט. ונמצאת ובונה גם את האות חט. אבל הוא נותן עוד תשובה. הוא אומר ת' היא בחינת היסוד. כאשר אנחנו מונים מאלף עד ת', אז האותיות מאלף עד ת' הם בחינת בינה, ומיוד עד צדי הם בחינת זעירנפין, ומקוף עד רש, מקוף עד תף הם בחינת מלכות. כך למדנו בהקדמת ספר הזוהר, במאמר דה אותיות דה אמנון הסבא. לכן יוצא לנו שאם מאלף התת זה בינה, אז תת היא יסוד דה בינה. והיסוד הוא זה שכולל את ההערה של כולם כדי להעביר למלכות, כדי להעביר למדרגה הבאה. כמעט שמלכות נגנזה ברדלה. אז היסוד הוא זה שמעביר את הכל, ולכן אומר ששם היסוד הזה הוא גנוז. ואין האור יוצא מחוץ, חוץ מהאות הזו, לא יוצא האור החוצה. ועל זה כתוב היער אלוקים את האור כתוב. ועל האות הזאת כתוב גם, לא ימנע טוב להולכים בתמים.
זאת אומרת, הוא מייחס את המילה תת למילה טוב. והאור הזה, של היסוד הזה, שהוא בא מבינה, הוא האור של כל השפטים כולם. כי זה מה שמאיר מבינה, לתחתונים. ועוד לאור הזאת גנוזה, היא נסתרת, לכן היא לא נראית בשפטים. האם היא קיימת? כן. אפשר היה לומר שהיא תתקיים אם נצרף את כל השפטים יחד. אומר שהאותיות, האבנים שהיו בחושן, היו עומדות בדרך של נס. וכולן, כשהן היו מאירות את פניו של הכהן הגדול, בולטות וניכרות, אז זה הניכר, בליטת האור לטוב, וניכר שהכהן הוא צדיק. ואם הם לא היו מאירות ובולטות, אז הוא לא היה צדיק. ולכן אומר שזה היה בצורה של נס. רבי אבא היה מצוי לפני רבי שמעון. ואמר לו, כתוב, נתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים. ולמדנו מה זה אורים ותומים. אז אורים שמאירים. את מה? את מה שצריך. ותומים שמשלימים דבריהם. אבל הוא אומר, רבי אבא, הפירוש לא מספיק. עוד אנחנו צריכים לדעת. מה היו עושים עם האורים ותומים? הכהן היה יודע להכיר כל דבר דרך האורים והתומים. צריכים לצאת למלחמה, יש איזשהו משפט, צריכים לדעת איך לנהוג במשהו. האורים והתומים זה כמו מדרגת חוכמה שהכל נמצא בה. והכל היו רואים דרכה. לכן, בחושן המשפט, שהמונח בו בפנים, יש אומרים שם הוויה, שאומרים אורים ותומים, שהיה יכול להאיר הכל ולהשלים אותו, שמשלימים דבריהם. אבל אומר, רבי אבא זה לא מספיק, עונה לו רבי שמעון. שוודא שזה כך, שהחושן והאפוד הם כנגד אורים ותומים. ואפשר לראות את זה בעוד דברים, למשל בתפילין. ויש את התפילין, ויש את הקשר של התפילין. אז התפילין הם כנגד החושן, והקשר של התפילין הם כנגד האפוד, כפי הכתוב אצל משה. שומר לו הקדוש ברוך הוא, כאשר משה מבקש, הרני נא את כבודך, אומר לו, וראית את פניי, את אחוריי, ופניי לא יראו. מה זה וראית את אחוריי? סיפרו לנו חז"ל שיראה לו קשר של תפילין. ומה זה פניי? שאותם הוא לא יראה לו תפילין ממש. שם הסוד העליון של השם הקדוש. ואת הקשר של תפילין יראה לו. בין החברים נודע שהתפילין הם מראה המאירה. אספקלריה דנהרה. והקשר של תפילין היא אספקלריה, מראה שאינה מאירה, שהיא המלכה. אומר, כנגד זה היו האורים והתומים, כמו תפילין. ואכן, אורים זה שמאירים בדבריהם, דהיינו זירנפין, שהיא מראה מאירה. ותומים שמשלימים בדבריהם. האורים הם צד הפנים, והתומים הם צד האחור. וזה גם נקרא קול ודיבור. קול הוא זירנפין, כמו שכתוב, הקול קול יעקב, שיעקב הוא מבחינת זירנפין, מבחינת תפארת, והוא מאיר לתומים, דהיינו לדיבור, שהוא המלכות, כמו שהחושן מאיר לאפוד. כמו שהתפילין מאירים לקשר של תפילין.
הכל, אומר, הוא עיקר הממשות. אבל הדיבור משלים אותו. כיצד הוא משלים אותו? שהוא מוציא אותו מהכוח אל הפועל. כי אם היה קול, בלי שיצא מהכוח אל הפועל, קול עמוק בפנים, חזק, אבל אדם לא אומר אותו, אז הוא לא מעביר את המחשבה החוצה, הוא לא מיישם את הקול. לכן אומר, הקול הוא הפנימי, הוא העיקר, הוא זירנפין. והמלכות מבטאת אותו החוצה. כמו שאנחנו רואים שהפה מבטא את הקול, שהפה הוא מלכות, וכאשר אנחנו מוצאים את הקול מהפה, כתוב שמה תפילת כל פה. אבל אם התפילה היא עבודה שבלב, למה אני צריך למלמל את זה בשפתיים ולהוציא את זה בפה? כי צריך להשלים את הדבר. ואם לא אמרתי את זה בפה, לא השלמתי הדבר. לכן אומר, אין להפריד בין קול לדיבור. בתפילה. ואם אדם מתפלל רק בליבו ולא אומר את הדברים, לא עולה לו התפילה. גם אם זו תפילה שהיא בשקט, כתוב שישמיע לאוזניו, לא עצמו. זה נקרא תפילה בלחש, אבל מהפה חייב לצאת. כדי שלא יהיה פירוד בין זירנפין למלכות, בין חושן לאפוד, בין תפילין לקשר של תפילין, בין פנים לאחור, בין קול ודיבור. שואל רבי אבא, כנראה רבי אבא, אומר, אם אני מבין שהם צריכים להיות בלי פירוד, חושן ואפוד, שהם לא נפרדים, אז מי שמפריד אותם כמו שיפריד אלוף, ולמדנו נרגן מפריד אלוף. כי הרי הם רומזים לזירנפין במלכות. אם כך, מהו שכתוב, כברוח אביתר בן אחימלך אל דוד, כאילה אפוד ירד בידו. לא כתוב חושן. אם הוא רצה לבוא כדבר שלם, אסור היה לו לבוא ולקחת רק אפוד. יוצא שהם הפרידו, שאביתר, בן אחימלך הכהן נפריד זה מזה. אמר לו, אתה צודק. באמת, אם מפרידים זה לא טוב ולא נכון, אבל לא תמיד אנחנו מזכירים את שניהם. הכל לפעמים נסתר וגנוז ולא שומעים אותו, או לא רואים את החושן. ולכן הוא לא נזכר. כן, זה כתוב, נושאי אפוד בד. ולא נזכר החושן, מפני חשיבותו. כמו שאנחנו רואים, תפילת כל פה. לא תפילת כל ופה. בואו בעצם כן אומרים כל פה. לא, כל זה עם כף. לא מזכירים אבל את הכל עם כוף. למה לא תפילת כל, כל פה, עם הכל? כי הוא נסתר. זה ברור שהוא בא עם הפה. זה כמו שאני אומר, שמעתי. מי שמעתי? אני שמעתי. אני הוא נסתר. לכן נזכר מה שמגלוי, שהוא האפוד, אבל זה לא אומר שאין שם קול. זה כמו נשמה וגוף. הנשמה נסתרת, אבל ודאי שהיא קיימת. לכן שם העליון יש בו צד של כיסוי וצד של גילוי. ולא נזכר אלא השם בגלוי. איפה עוד ראינו את זה? אנחנו רואים שכתוב בתורה את השם הוויה, י' ק' ו' ק'. וכאשר בעל קורא, קורא בתורה, הוא קורא את זה בשם עדנה. ולא בשם הוויה. אז הנה לנו פה, שלמרות שהוויה נמצא, מה שמגולה החוצה זה עדנה. ומה זה מצד הנפש? שאנחנו רואים שמגולה לנו החוצה בהנהגה עדנות. אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז למה אני צריך להרגיש איסורים? שעדנות זה צד האיסורים. אלא שהוויה ועדנה יחד זה גימטריה אמן. ההוויה נסתרת, לכן לא אומרים אותה.
וכך הם דרכי התורה, גלוי וסתום. וכל דברי העולם, בין של עולם הזה ובין של עולם העליון, הם מכוסים וגלויים. זאת אומרת, אם אתה רואה דבר חיצוני, נדע לך, יש פה דבר פנימי, אחרת הוא לא היה בעולם. אין אפשרות שיהיה חיצון בלי פנימי. ומי שמתנהג כאילו יש חיצון בלי פנימי, אז הוא טועה. הוא טועה כי הוא פועל נגד הצורה האמיתית והנכונה שקיימת בעולמות. ראינו ביונה, את זה נשאיר לפעם הבאה, לשיעור הבא. אז עד כאן היום, בעצם למדנו דבר עיקרי, דברים שלמדנו היום, בשיעור הזה, נסכם אותם קצת. אז למדנו שבחושן והמשפט יש קשר, חושן ואפוד יש קשר ביניהם, שאפוד הוא בחינת מלכות, והחושן הוא בחינת זירנפין, ועל כל אחד מהם יש י"ב בחינות, והם משלימים זה את זה. למדנו על האות ח' וט', ואמרנו שח' וט' לא נמצאות בשמות השבטים, ואחרי ברור לנו וט' איתנו שתי תשובות. תשובה אחת, מכיוון שהיא חלק מהמילה ח' והיא סמוכה לח'. ותשובה שנייה, כי היא גנוזה ונסתרת, כי היא יסוד דבינה. ולכן היא לא נראית. נקודה שנייה שאמר לנו, שדרך החושן ומשפט מאירים הדברים, ודרך זה היינו רואים אם הכהן צדיק או לא. נקודה שלישית, שדיברנו עליה, זה המובן של אורים ותומים. פה ראינו את שאלת רבי אבא ותשובתו של רבי שמעון בשני חלקים. ראשית, אמר לנו באופן כללי רבי אבא בשאלה שלו, בהנחת השאלה, שהאורים ותומים הם מה שמאיר ומה שמשלים. ומה עוד יש ללמוד מזה? התשובה של רבי שמעון בהרחבה, שהאורים ותומים זה שני חלקים שבאים להשלים זה את זה. ונתן דוגמאות כמו תפילין וקשר של תפילין, שהם כנגד זירנפין ומלכות. דבר הפנימי והחיצון, או הנסתר והגלוי. וכמו קול ודיבור, שהם גם כנגד אורים ותומים, כנגד פנימי, פנים ואחור, וכמו קול ודיבור. ולכן אנחנו אומרים שהם לא נפרדים זה מזה. על זה הייתה לו עוד תובנה צדדית שפתחה לנו פתח גדול ורחב מאוד, שהתובנה הצדדית הייתה בעניין חושן ואפוד, בשאלה האם הם נפרדים זה מזה או לא. כי רבי אבא מביא, לכאורה, על פי דוגמה מאביתר בן אחימלך, שבא אל דוד רק עם אפוד ולכאורה הם נפרדים. אמר לו רשב"י שהם לא נפרדים, אלא לא תמיד מזכירים את צד הפנים או את צד הפנים ואת צד הנסתר, אלא מזכירים רק את הצד החיצון, אבל מצד האמת הם לא נפרדים, ובכל דבר יש פנימיות. ולכן זה הסדר שאנחנו מקבלים, שחושן ואפוד הם כנגד פנימיות וחיצוניות, נסתר וגלוי, והם תמיד הולכים יחד ומשלימים זה את זה. יש צד שמאיר וצד שמשלים את אותה הערה, שזה נקרא אורים ותומים. עד כאן למדנו. תודה רבה.